בחירות 2022 מעבר לפינה, הזירה המדינית מתחממת, לבנון, איראן, רשות פלסטינית מתפוררת. מה קורה? נמצאת איתנו כדי לעשות סדר בזירה הבינלאומית. קרולין גליק, מומחית למדיניות חוץ, פרשנית בערוץ 14, ב-JDN, בכלי תקשורת נוספים. שלום. שלום רב. קרולין, לפני שניגש לעניין עצמו, דבר אחד, מילה אחת מהמפרסם שלנו. התוכנית היום מורגשת בחסות המכללה הווירטואלית לחיים, שמציעה לכם מאות קורסים ולימוד חי בכל נושא החיים. תוכלו למצוא עוד פרטים בלינק שמצורף לכתבה הזאת. יאללה, קרולין, בואי ניגש לגוף העניין, והנושא בלי ספק הבוער ביותר הוא ההסכם מול לבנון. אנחנו רואים שנסראללה מבסוט, השלטון הלבנוני מרוצה. מה אני בתור אזרח ישראלי צריך להבין מה האירוע הזה? שאתה צריך להיות מאוד מודאג. שהממשלה, ממשלת המעבר, למעשה היא מוותרת, היא נכנעת ונותנת את משאבי הטבע של ישראל, את שדות הגז שלנו, את כל האזור התת-ימי שלנו לארגון טרור שבעצם הוא מהווה האיום האסטרטגי הגדול ביותר שמוצב על גבולותינו. הגבול הצפוני, שכמובן זה חיזבאללה, בהכוונה איראנית, אשר בעצם חיזבאללה משמשת דיוויזיה במשמרות המהפכה האיראניות. אז אנחנו נמצאים מול מצב מטורף, שבעצם זה בערך כמו ההתנתקות, הנסיגה מעזה ב-2005, כשאנחנו לא קיבלנו שום דבר תמורת נסיגה, והצמנו עד מאוד את האויבים שלנו, הפלסטינים בעזה, החמאס ופתח וכולי. אבל כאן בעצם אנחנו עושים את זה, שטח ריבוני של ישראל, שנמצא בריבונות ישראלית כבר מאז 48. אז גם מהפן הזה בעצם ישראל גם נסחטת, היא נסחטת על ידי חיזבאללה, שתקף את אסדת קריש לפני 3 חודשים ביולי, עם כתבאמים, ובמקום להגיב בצורה חמורה, כפי שהיה מצופה ממדינה ריבונית ששומרת על גבולותיה ונכסיה הלאומיים, ישראל נכנעה לסחיטה של חיזבאללה ומסרה ומוסרת, מבקשת למסור 854 קילומטרים מרובעים של שטח ריבוני ישראלי בים התיכון. אוקיי, אז תראי, אחד הדברים שעולים כאשר מסקרים את ההסכם הזה, זה התפקיד של צרפת. הרי לבנון לא מסוגלת לשאוב את הגז בעצמה, אומרים שצרפת תעשה את זה עבורה. מצד שני, כשאני מנתח את המצב המדיני האמיתי, אני מקבל את הרושם שמי שיוציא את הגז בפועל מהים יהיה דווקא איראנים ולא צרפת. אני צודק בנושא הזה? יש דעות לכאן ולכאן פה. אני חושב, אין ספק שהמוביל, מבחינת התפוקה של הגז, זה טוטל אנרגיה הצרפתית, אבל לבנון הצליחה איכשהו, למרות שהיא פשטה את הרגל אחרי ששר החוץ שלה נסע לאיראן, פתאום היה ללבנונים את הכסף לקנות 20% מרווחי ההון. אז השאלה היא באמת מי מממן את החלק הלבנוני פה, ומן הסתם החשדות צריכים לעלות מיד שמדובר בכסף איראני. אבל אין ספק שאיראן שולטת בכל מה שקורה בלבנון, ואין ספק שמי שבעצם ישלוט בכל הכסף שיועבר למדינה הבדיונית הזאת שנקראת לבנון, זה חיזבאללה, כי חיזבאללה שולט בכל דבר בלבנון, בממשלת לבנון, בצבא לבנון, כך שבעצם מדובר כאן בהסכם עם חיזבאללה. רק מה, כשאתה שואל בפן הבינלאומי מי מוביל בהסכם הזה, אז כמובן שצרפת לאורך כל השנים, מה שהיא הייתה המעצמה קולוניאליסטית ששלטה בלבנון ובסוריה בשלטון המנדטים לאחר מלחמת העולם הראשונה, אז צרפת תמיד מאוד מאוד מעורה בכל מה שקורה שם, וכמובן מבחינת כל משאבי הטבע והכלכלה הלבנונית. כן. אבל בעצם ההסכם הזה הוא הסכם בין ממשל ביידן, בין ארצות הברית לבין חיזבאללה. בישראל היא משמשת יותר פתק מאשר צד לעניין, כי אנחנו בסופו של הדבר נכנעים לא ללחץ לבנוני כמו שאנחנו נכנעים ללחץ אמריקני. וכאן אנחנו צריכים להבין שמדובר פה
במעשה עוד יותר חמור. אז זהו, אז קרולין, אמרת שלבנון היא מדינה בדיונית, ובנקודה הזו אני רוצה להעלות שאלה שלא קראתי אותה באף אחד מהסיקורים או מהפרשנויות, לגבי מה שקורה מאחורי וילון מספר 3. יש מאחורי וילון מספר 1 את ההסכם הזה, ההסכם הרע, הסכם הכניעה. מאחורי וילון מספר 2 אפשר להגיד שיש את מה שניתן לקרוא לו מדיניות נתניהו, לשבת למסע ומתן שלא נגמר, שלא מגיע להסכמים. בינתיים אנחנו שואבים את הגז שלנו והם יעשו מה שהם יעשו, הסכם אין. מאחורי וילון מספר 3, אני שואל אותך בתור מומחית למדיניות חוץ, אולי הגיעה השעה שישראל תתחיל להתנהג כמו מעצמה אזורית, ותגיד ללבנונים, אם אתם רוצים את הגז שלכם, כאן, אני לא מדבר כמובן על קריש, ברוך הבא, אנחנו מוצאים לכם אותו מהאדמה, באמצעות משאבים שאנחנו נשקיע, ואתם תחזירו לנו דרך הגז שאנחנו נמכור עבורכם, וכך לבנון תמשיך להיות מדינת חסות, מדינה בדיונית, רק שבמקום להיות מדינת חסות של האיראנים, היא תהיה מדינת חסות שלנו, כי אנחנו אלה שמחזיקים עבורה את הגז. זאת מדיניות חוץ אגרסיבית. מה דעתך על הגישה הזו? אני חושבת שעל הנייר היא נשמעת מאוד הגיונית, אבל אין לנו אפשרות כזאת להיכנס לתוך לבנון בפטרוניות. אין איזשהו חלק בחברה, המגזר כלשהו בחברה הלבנונית שמעוניינת בשלום עם ישראל, שמוכנה לקבל חיים בשלום עם ישראל. זה אחד מהמיתוסים הכי גדולים ש... שהמציא בני גנץ בשנים האחרונות, מאז שבעצם היה פיצוץ כתוצאה מחבלה של חיזבאללה, כן, שזה סיפור אחר בנמל בביירות, אז ויש קריסה מוחלטת של הכלכלה הלבנונית, אז גנץ כל פעם מפריח את השקר הזה שלבנון כמהה לשלום עם ישראל אם היא רק תוכל להתנער מחיזבאללה. זה לא נכון. אין מגזר, במיוחד מאז שאנחנו בגדנו בצדל ב-2000, בנסיגה החפוזה שלנו מרצועת הביטחון בלבנון, אז אין אף גורם בלבנון בעל סמכות כלשהי שמוכן להיות שותף של ישראל. אף אחד לא סומך עלינו, האמינות שלנו היא אפסית שם, והם כן תומכים בחיזבאללה מאוד. אז הפיקציה הזאת היא פיקציה שמסכנת אותנו. אז לא, אני לא חושבת שאנחנו היינו יכולים לבוא אל הלבנונים ולהגיד אנחנו נפיק את הגז כאן. האינטרס של ישראל היא דווקא שלבנון לא תהיה פעילה במשק הגז במזרח התיכון. אנחנו לא רוצים לתת להם שום כסף, כי כל הכסף שמגיע ללבנון מגיע לחיזבאללה.